אז מה אתם עושים פה? אנחנו כאן מחנה הכשרה לבנייה, אנחנו רוצים להכשיר בנאים, שיוכלו, שיהיה כמה שיותר אנשים שידעו לבנות, אם חס וחלילה אנחנו מתמודדים, ברוך השם יש המון משפחות שרוצות להצטרף למאחזים, שרוצים לבנות, וצריך שיהיה כמה שיותר אנשים, כמה שיותר כוח אדם שידע לבנות, כדי שנוכל לעשות את זה בכמה שיותר יעילות, מהירות ו... אפי, הבאנו 6 קרשים! גם אם חס וחלילה באים להרוס, כדי שביום למחרת ובאותו לילה הבתים יוכלו לעמוד מחדש, צריך שיהיה כמה שיותר כוח אדם, כמה שיותר צוותים מוכנים, שיודעים עם כלים, עם אנשים מוכשרים שיודעים לבנות. בעצם אנחנו רוצים להכשיר צוותים מאלף עד תיו, שידעו אם צריך, קוראים, באים, בונים ו... כאילו, אז בניית בזק כזאת. בניית בזק, כן, להתייעל מאוד. לא אחורה, קדימה, לא אחורה. אני אעשה קדימה, תאמין לי. כאילו, בכמה זמן אתם יכולים להרים בית? אנחנו יכולים עם הצוות מוכשר, מיומן ויודע לעבוד אחד עם השני. הוא יכול תוך יום להרים את הבית מאלף עד תיו, כולל חלוקה פנימית, חדרים, חשמל, מטבח, הכל. לעלות הרצפה. כמה פעמים כבר הקמתם את המקום הזה? את המקום הזה הרסו פעם אחת, בבוקר למחרת עמדו כבר המבנים, ואנחנו עכשיו מתרחבים, מכניסים עוד משפחה, ובעזרת השם. וזה מבנים שנעים לגור בהם? כן. מה, בית שמקימים תוך יום הוא ממש ראוי למגורי אדם? כן, הצוותים ברוך השם מיומנים, ומאמנים אותם גם, מלמדים אותם לבנות, מתאמנים, מסבירים. יאללה, 5 חבר'ה פה ברצפה של הטירה. יאללה, כל מי שפנוי. תשאיר פה את הבנים, תעביד אותם, שיחזרו שחורים, אדומים מהאדמה, חומים מהאדמה. ומה, הבית בשבילכם? כן. חבל איתן, וואלה? מגניב, מה זה 6x6? כן, אנחנו הסתדרגנו. תודה. אני נשוי כמעט שנה. ואשתך רוצה לגור פה? בטח, היא דוחפת אותי לגור פה, אשתי. כן? היא לא מפחדת שיבואו באמצע הלילה, יעיפו אותה, ירביצו לה? לא, אשתי, ברוך השם. לפחד זה לא התחום החזק שלה. כן? כן. מה היא אומרת שאם זה יקרה, אז מה? מתמודדים, אין מה לעשות, מה אני אומר? באים לפה, כאילו, לבלוש אחרי חבר'ה וזה? ביומיים של המחנה הזה באו להציק לנו מאוד. אתמול באו, לקחו פרטים מכל מיני אנשים. היום באו שוב פעם בבוקר, רוצים לעכב אותנו בבנייה, רוצים שהם לא אוהבים שאנחנו מכשירים אנשים לבנות. יסמניקים, וזה לא נעים. אתה מפחד? אני לא מפחד, אצלנו יש לי ניסיון עם זה. אבל יש אנשים חדשים שבאים ללמוד לבנות. אז הם באים לבנות, הם לא באים להתעסק עם שוטרים. אשתך, היא לא באה לפתח. אמנם אשתי לומדת את המקצוע, אבל היא עסוקה עכשיו בלימוד. מה היא לומדת? הנדסת בניין. באמת? כן. אז היא לא באה לבדוק מה אתם עושים פה, שהכל... היא מעדיפה לא לבוא, לא כדאי לה. למה? היא לא תסכים לה עם לישון פה. מה היא? היא תפחד שזה ייפול, היא לא תסכים לישון פה. אבל זה קריטריונים אחרים. שם צריך. מגדל בנו בלילה, לא? אנחנו בונים בגאון, אנחנו לא מסתתרים שום דבר שבונים, אנחנו קוראים לכולם. ואנחנו, אין לנו שום דבר להסתיר שאנחנו בונים, הפוך, אנחנו גאים בזה, שמחים. יאללה חבר'ה, מהר, אין זמן! יאללה, היום את הבית! אין פה חשמל עכשיו. פה. ידידיה, כמה זמן אתה אומר אם עושים את הבית? זה חור. אני אומר, אנחנו באנו פה לנחלת אבותינו, באנו לבנות אותה. הדבר הכי טבעי זה שאנחנו נתיישב פה בכל ארץ ישראל. גם עד פעם לעלות לארץ ישראל לא היה חוקי.
היום ככל שהם, כל פעם יש עוד זירות, ואנחנו חייבים תמיד לפרוץ את זה. הופכים את זה לשאלה של חוק, זה בעיה שהם באים ועושים בישון לילה, הם באים ומתנכלים להתיישבות, ושאלה פה אם יהיה התיישבות או לא יהיה התיישבות, לא אם זה חוקי או לא חוקי, הם אצלם זה בשלבים, שלב ראשון הם באים לפה, אחר כך באים לגבעת אסף, שלב הבא זה כמו גוש קטיף, באים לבית אל. את גוש קטיף הרסו למרות שזה היה חוקי. היום אמרנו איך לבנות, איך לנסר נכון, איך ידידיה לימד אותנו, איך בונים כמו שצריך כאילו, ולא חפרים כאלה. עד עכשיו הייתם חפרים? אני לפחות. קיצור, קבוצה ראשונה שכבר עבדה פה, שיודעים פחות או יותר, ישאירו את החשמל פה. קבוצה שנייה הולכת עם עמיחי להתחיל לעשות את החשמל בבית החדש. ועוד מעט ששמואל ואהרון יחזרו, נתחיל לעבוד על הגג, ואולי נתחיל גם לעשות קיורים פה, וצריך גם להמשיך פה. מאוד נקשרתי למקום, ראיתי מקום טוב, מקום עם, לא יודע, החבר'ה פה שבאים לפה הם חבר'ה חבל על הזמן, עם אידיאלים, חבר'ה טובים, ועם כוונות ממש ממש טובות. ועזרת השם אני מקווה שהמקום הזה באמת יהפוך ליישוב, למקום שגשג. חופשי, מקום, אוויר טוב, הכל החופשי, באמת, אתה לומד פה דברים חדשים, אתה בטבע, אתה מקום ממש ממש טוב, כאילו, מבחינת זה שאתה לומד על עצמך, כאילו, אתה גם לומד דברים חדשים, שאני יכול למסור את עצמי לארץ ישראל, אם זה להיות בתנאים לא תנאים, כי אתה יודע, התנאים הם לא הכי טובים שיש, אבל בכל זאת, ולהיות במקום ש... אפילו לא הכי, כאילו, שאתה יכול לעשות דברים הרבה יותר אחרים, דברים אחרים הרבה יותר כיפים. ובכל זאת אתה בא וצריך פה, כי צריך אותך. אם יבואו ויקראו לי אחרי הרס של בית או משהו כזה, אני אבוא ואני אעזור פה להקים אותו מחדש. אשר הפעילות שלנו חוקית, הפעילות הלא חוקית, אלה שבאים להרוס בישון לילה, זה מה שלא חוקי. אתה תראה אותו, עדיין לא שם מודע. זה הגיד, לשים פה איזה שלט. אתה מרוצה מההספק היום? כן, ברוך השם התקדמנו. תמיד צריך להספיק יותר, אבל... ככה זה שלומדים, זה לאה, אתה תמיד, בכל דבר בחיים, אתה מדמיין שיהיה יותר מהר, אבל המציאות מוכיחה אחרת. בעזרת השם, יגמרו היום את הבית. מחר עוד עשו קצת פינישים, ואנחנו בעזרת השם ניכנס. למה? לבית שלכם. זה בפנים? כן. אז מה שאפשר, תתחיל.